יש לזה שלוש סיבות. הקרן ידידות זה קרן, זה בקיצור ידידות. הקרן ידידות יהודית נוצרית. נוצרית יהודית. זה השם המלא. טוב, מקבלים, אוספים כסף אצל נוצרים ומחלקים ליהודים. וזה בגלל שלוש סיבות. קודם כל, לא להיות קפצן. ביידיש שנורר. האדם לא צריך להיות קפצן. אבל יש קפצן, זה לא בסדר. אם אדם הגיעו מים עד נפש ואין לו מה לאכול, טוב מאוד. אבל מי שלא חסר לו הוא אוסף כסף, גם יהודים, זה רע מאוד. אדם בכותל אוסף כסף 7,000 שקל היום. תחנה מרכזית, רק 1,000 שקל היום. מכובד 1,000 שקל היום. 7,000 שקל היום. דיברתי פעם מפקד המשטרה. רציתי לעשות עליו רושם. אמרתי, קבצן פה, 3,000. צחק, 7,000. אמרתי, איך אתה יודע? אני עוצר אותם, מביא לבית משפט, הוא מודה. כדי לתקן את הרושם. אמרתי, הם באים פה במונית, צחק עליי, באים עם רכב שעולה 300,000 שקל. אנחנו מכירים את כולם. טוב, המשטרה חייבת להכיר כל מי שמסתובב מאחורי. זה דבר מושחת. אז מה שאדם הוא קפצן, אז הוא צריך את הגרושים האלה של מיליון, מיליון חלקי 100 מיליארד, 1 חלקי 100 אלף. זה באמת. בית. אסור לקבל צדקה מגויים. לאו דווקא נוצרים, גויים. גויים טובים. למה? אומרת הגמרא, חילול השם. למה חילול השם? זה משדר שהיהודים לא מטפלים בי. שהיהודים אכזריים ולא עוזרים לי, אז אני פונה לגויים. זה חילול השם נורא הדבר הזה. חז"ל אומרים בגמרא, קוראים לזה אוכלי דבר אחר. דבר אחר זה כמו חזיר. מי שמקבל כסף מגויים זה כמו אוכל חזיר. אז החכמים שאלו שאלות, האם מותר לי, אם אני גר בחוץ לארץ, לקבל כסף מביטוח לאומי, מקופת חולים. זה כן, זה ביטוח. זה לא צדקה. אני נותן, אני מקבל. נותן קצת, מטבל הרבה, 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 זה ביטוח. אין בעיה לקבל ביטוח. אבל לא, קבל כסף מגויים, אתה לא מתבייש? אין לנו כסף במדינה. תקציב מהמדינה 500 מיליארד דולר לשנה. אז חסר לנו כמה מיליונים שלהם. שלישי, נוצרים. יהודים, גויים, נוצרים. נוצרים, לא להיות נאיבים.
יש להם אידיאל שכל היהודים יתנצרו. זה, איך אומרים, יסודות האמונה הנוצרית. לא רק כל היהודים, שכל המין האנושי יתנצר. אבל קודם היהודים. לנו אין אידיאל שכל המין האנושי יתגיירו. הרבה, מי שרוצה להתגייר, לא קל. לא. חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, אין בעיה. אבל הנצרות רוצה שכולם יתנצרו. וראשונים, היהודים. למה היהודים? כי יש הנוצרי היהודי, והיהודים לא רצו לקבל אותו. וזה נורא ביום, ותלו אותו על העץ, כמו המן, נורא. אז הם צריכים להתנצר. כדי שנתנצר, לחצו עלינו, רצחו אותנו, הכריחו אותנו כל יום ראשון לבוא לכנסייה שעתיים ולשמוע דרוש התנצרות של הכומר, רטפו אותנו, גירשו אותנו, כדי שנתנצר. עשו פוגרומים, רצחו יהודים בגזרות תתנו. בזמן רשי, אתה מתנצר? לא, לא. הורג מולו, את אשתו, את ילדיו, את אביו, את אמו, לפעמים נשבר, טוב, טוב, אני מתנצר. אנחנו מבינים אותו, אין לנו טענות. כמובן, עכשיו, הם לא יכולים להרוג אותנו. הם לא יכולים לגרש אותנו. שרק ינסו. אז מה הם עושים? בטוב. זה עשו ועידה, הגופים הפרוטסטנטיים אמרו בכוח זה לא ילך, עשו שתי ועידות, עכשיו צריך בדינות, לתת להם כסף, לחייר, וככה הם התקרבו. קושי אצלם? מה, אתה נותן? כסף ליהודים הארורים? לא. לתת כסף ליהודים הארורים אסור. אבל אם זה במטרה שהתנצרו, מצווה. איך אני יודע כל זה? דוח שלהם. אפשר למצוא את זה באינטרנט. באנגלית. זה המטרה. שנתנצר. היה סרט. שזה שעמד בראש, מדבר על קבוצה של נוצרים, ואומר להם, תגידו, מה יותר יקרב, הוא יהודי, כן, אמר לנוצרים, כדי שיתנו כסף, מה יותר יקרב יהודים לנצרות? שנחלק להם פליירים במרכז תל אביב, או שנבנה בית לחייל? נכון, בית לחייל? תפסנו את הסרט הזה, הפצנו אותו, הם מחקו אותו, מאוחר מדי. יודעים, אפשר להוריד סרט, שאחר כך הם יכולים להוריד. גילו את המשחק שלהם. זה מה שהם רוצים. ארץ ישראל מלאה מיסיונרים. 100,000. חלק גלויים, חלק לא גלויים. יש מיסיונרים שמתחפשים מה? לחרדים. לבוש כמו חרדי, מיסיונר. והם חיתנו אנשים, חיתנו משפחות. כן. אישה מסכנה במאה שערים, מת בעלה, יניה, באישה, לבושה כמו מאה שערים, נותנת לה אוכל, נותנת לה עזרה, מדברת, מדברת, ויום אחד אומרת, תראי, אנחנו נגד הנצרות, אבל יש לו הנוצרי, היה חמוד, היא מטפטפת. במקום אחד אני יודע, היה רב חבדניק מיסיונר, לימד 3 שנים תנ"ך. יום אחד, רמז על יש לו הנוצרי, מיד גילו, זרקו אותו. 3 שנים. יש אנשים, הוא מיסיונר. הולך עם כיפה גדולה, פאות, ציציות, מיסיונר.
הבן שלו לומד בישיבה תיכונית, מיסיונר, הבת שלו עומדת באולפנה, מיסיונר, ובן לומד במכינה ש... לא, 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 זה, זה לא, זה, זה לא, לא, לא. יש גבולות לכל דבר. אולי בוא נבדוק, לא, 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 אין פה מיסיונר. פעם אחד לקח בטרמפ סגן אלוף מגוש קטיף. דיברו, דיברו. סגן אלוף אמר ביטוי, הבן אדם קלט את הביטוי, כי הוא היה לוחם נגד המיסיון, גילה שהוא מיסיונר. סגן אלוף מגוש קטיף עם כיפה סרוגה. הודיע לצבא, זרקו אותו מן הצבא. הוא עשה משפט נגד הצבא, הפסיד. צבא יש לו מספיק בעיות כאלה, ולא צריך מיסיונר. מלא מלא מיסיונר. אז הם נותנים לך, מחלקים תיקים דרך הרווחה, ילד חמוד, ילד הזה, בסוף משהו נוצרי. זה לא נגמר, העסק הזה. לא להיות נאיבי. הם אומרים, אנחנו אנשים טובים הנוצרים. הנה נתנו כסף לאלה, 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 לאלה. המכינות הדתיות סירבו לקבל כסף. המכינות החיליות, חילוניות, אמרו מה אכפת לנו לקבל כסף. יום אחד הם אמרו למכינות החילוניות, אנחנו שמחים לתת לכם כסף. אבל אנחנו לא נותנים למכינות, נותנים לעניים. שזה ילך לתלמידים העניים שבמכינות. אין בעיה. תעבירו לנו רשימה. נפל להם האסימון. בשביל מה צריכים לדעת את הרשימה של התלמידים העניים? מה, המכינה לא יודעת? ניתקו? סירבו לקבל כסף. יש לו את הכתובת, הוא מתקשר, מדבר, קיבלת כסף מאיתנו, איך אנחנו חמודים? תשובת הרב קוק. אנשים רעבים עד מוות בחברון. לא זוכר איפה. לא לקבל כסף מהמיסיונרים. אבל אני, אתה לא יכול ליהנות, ועל ידי זה אתה תוקע חבר. כי הם אומרים, הנה אנחנו נתנו לו אוכל, נתנו לו זה, חמודים. וכן, בעיה א', להיות קבצן זה ביזיון. אסור להיות קבצן. אלא כן, באו מים עד נפש, לא אמרתי. ב', לקבל כסף מגויים. זה חילול השם. זה משדר שאנחנו אכזריים. אגב, זה הפרסום שהם עושים. תמונה, מרים ברחוב, אישה מסכנה, הומלסית. אתה רואים מה קורה במדינה הזאת? בוודאי שיש כאלה. אבל פחות מהם בארצות הברית. ארצות הברית, 40 מיליון הומלסים. כמה יש פה? 100, 1,000. אז יש רעיון. רבותינו הנוצרים האמריקאים, תנו לעניים אצלכם באמריקה. שם יש יותר עניים מפה. יש גם יותר עשירים, אבל זה נושא אחר. יש עניים שם. אין להם בית, זרוקים, מתים. אין כמו פה, משרד הרווחה. למה אתם נותנים לנו? אז הם מראים כדי לרגש את הנוצרים. פה ילד מסכן עם בגד קרוע, פה, פה. יכול להיות שזה אצלו באמת. אז מה? ומה עם הרווחה? תמיד אדם נופל בין כיסאות. אבל זה לא אומר שבארץ ישראל אנחנו אכזריים. אז יחילו לשם כל זה. דבר שלישי, הם מיסיונרים. אחד אמר לי, לא נכון, אתה סתם. קוראים לזה אבנגליסטים האמריקאים. לא כל האבנגליסטים מיסיונרים. אמרתי, אתה יודע מה פירוש המילה אבנגליסט ביוונית? לא. מיסיונר. אז מה אתה מבלבל במוח? תראה לי חבר אחד. נוצרים
הולנדים אוהבי ישראל. טוב, נתים כסף לזה, לזה, לזה. אמרתי לו, הם מיסיונרים. מה, אתה מכיר אותם? לא, אבל הם מיסיונרים. לא נכון, לא נכון. יום אחד אמר, אתה מוכן לקבל אותם אצלך, לשיחה, עשרה, באו מהולנד. טוב, נו, חבר, עשה לו טוב. שאלתי אותם, אתם מיסיונרים? לא. הוצאתי נייר, תכתוב, אני לא מיסיונר. ריק. אף אחד לא רצה לחתום. אסור להם לחתום דבר כזה. החבר קם בכעסו, טרק את הדלת ויצא. פטנט, תחתמו. אני לא מיסיונר. לא יכולים, על פי הדת שלהם. לא יודע למה, ככה זה. מיסיונרים. מה? איך אתה לא נתקלת במיסיונר? כי אתה לא יודע שהוא מיסיונר. אתה חושב שהמיסיונר הולך פה עם צלב? אמרתי, זה מחופש לחרדי, זה חבדניק, זה נראה לאומי דתי, זה במשיבה התיכונית, זה סגן אלוף בצה"ל. הוא לא מגלה שהוא מיסיונר. הייתי בקיבוץ, היה שם אדם שונא נוצרים, משהו משהו. אמרתי, אתה מזבל לי באוזניים, זה לא מועיל כלום. אתה רוצה, כשהייתי בקיבוץ, קיבוצניק, אתה שונא את הנוצרים, אל תדבר. לך ליד לאחים, תתנדב. טוב. הוא היה גר צדק. והיה עוד גר צדק. בקיבוץ השכן. היה בא לדבר איתי, גם הוא. ואז אמרו לבן אדם מהקיבוץ שלי, תחדור לכנסייה. איך אני אחדור? תסתובב שם, ממול, יגיד לך מה יש. נמאס לי, נמאס לי מילואי, נמאס לי זה. אז לאט לאט יקרבו אותך, יקרבו, יכניסו אותך, יכניסו אותך. ואתה תדבר אחד. זה מה שהוא עשה. ויום אחד הוא נתקל שם פנים בפנים עם היהודי מהקיבוץ השכן. הוא היה מיסיונר שלהם. שני המרגלים נפגשו כמו סיפורי מתח. שני מרגלים התבטלו. כל אחד זיהה. זה של הקיבוץ שלי זיהה שהשני הוא מיסיונר נוצרי, ומיסיונר נוצרי זיהה שהוא מרגל שלנו. אתה לא יכול ככה לראות. הוא לא הולך, אני מיסיונר. פעם ראיתי ביוטיוב פרופסור ליבוביץ'. הוא הולך לתת הרצאה. בדרך מישהו מחלק ספרים. נותנים לו ספר, להסתכל, זורק על הרצפה, זה תנ"ך נוצרי, זורק על הרצפה. לכן, לא להיות נאיבים. הקתולים, יודעים, יש שלושה סוגים, קתולים, פרוטסטנטים, ליברלים. דיברנו על הפרוטסטנטים, לנצר אותם. הקתולים להרוס מדינת ישראל. האפיפיור היה נגד קום המדינה. הקתולים, האפיפיור כתב לכל מדינות העולם לא להצביע בעד קום המדינה. זה אינטרס משותף לכל הנוצרים. למה? כי הנוצרים מאמינים שהם עם ישראל. אנחנו פושעים, לא האמנו, זרוק, הם עם ישראל. אם הם עם ישראל, הנבואות של הנביאים צריכים להתקיים איתם. שוד ושבר, זה מתקיים איתנו. קום מדינת ישראל, זה ירס כל הנצרות. לא, יש פתרון. חסל מדינת ישראל. עוזרים לטרור, עוזרים לכל אלה
לא במסווה, הומניטרי וכולו, עוזרים לטרוריסטים. משרד החוץ בצרפת, כולם קדולים, חותרים תחת מגינת ישראל. משרד הצבא, אני לא יודע שם, גם. חותרים בכל האמצעים להרוס מדינת ישראל. אז הקתולים, להרוס מדינת ישראל. הפרוטסטנטים, לנצר מדינת ישראל. הליברלים אומרים, באמת, נו, הערבים הם גם בני אדם, למה לקחת מהם? זה לא הומני, זה לא, וזה לא מדברים שהם הנצחו, זה לא הומני. 2 מיליארד נוצרים בעולם. הם לא חברים שלנו. אבל טראמפ, אינטרסים. הם לא חברים. אנחנו מכיר אותם. רצחו אותנו 2000 שנה. מכיר אותם בעל פה. רק עכשיו יש צבא, צה"ל. ממליץ להתגייס לצה"ל. לכן, לא צריך לקבל את הכסף הזה. לפעמים כתוב קרן קוסקוס בן חלב, קרן הרב מקייטן, קרן נוצרות יהודית. טוב, אז זה מגיע ממקומות שונים, אפשר לקבל. קוראים לזה בהלכה יש ברירה. אני מקבל מהמקום הטוב, בסדר. זה כמה מקומות. אבל אם זה רק שלהם, לא לקבל. 3 נימוקים. אל תהיה קבצן. היה איש בלחי, שהכינוי שלו היה הקבצן. אבל לא היה קבצן. אל תהיה קבצן. אל תעשה חילול השם לקבל כסף גוי, ובוודאי לא כסף נוצרי. יש בירושלים בית יתומות דיסקין. רב חרדי, הרב דיסקין. בית יתומות, תרומות. הגיעה תרומה, מעטפה עם הרבה דולרים. אמר, תשימו בצד. נראה. אחרי זמנה עוד מעטפה, הרבה דולרים. תשימו בצד. אחרי כמה זמן עוד 200 דולרים וכתוב לעילוי נשמת ישו הנוצרי. אמרו, קחו כל הדולרים, שימו באסלה ותורידו את המים. לא יקבל כסף נוצרי. סיפור אחרון. יום אחד בא לפה אדם אמריקאי, כן, הוא אמר שהוא בקשר, הוא אומר לי, אתם בונים בית המקדש? לא, אנחנו לומדים תורה. מה, אתם לא רוצים לבנות בית המקדש? עדיין אנחנו רוצים, אז למה אתם לא בונים? לא ככה בונים. אנחנו לומדים תורה, מידות טובות, זה יבנה בית המקדש. אז אתם כן בונים בית המקדש? כן, במובן הזה, כן. תראה, אני בקשר עם 50 מיליון פונדמנטליסטים כאלה בארצות הברית. כל, הם רוצים חלק בניין בית המקדש. כל אחד ייתן כל שנה דולר אחד. מביא לכם כל שנה 50 מיליון דולר. אמר לי, אתה מסכים? יודעים מה אמרתי לו? לא. הפסדתי 50 מיליון דולר. כפול 35 שנה, 1.5 מיליארד דולר. אתם מכירים אנשים שהפסידו 1.5 מיליארד דולר? לא. אתם דלפונים. עכשיו אתם מכירים בן אדם שהפסיד 1.5 מיליארד דולר. אם 1.5 מיליארד הפסדתי, אז כמה הרווחתי? זה בשמיים יקבל. הפסדתי 1.5 מיליארד דולר. אמרתי לו רק מילה אחת. לא. אולי אמרתי לו תודה רבה, בסדר, תודה רבה. צריך להיות מנומס. הבנתם את העיקרון? כן. יש שאלות. רגע, רגע, שאלות.
תבדקו אם הוא לא מיסיונר. כן, מה אתה אומר? לאט לאט. קודם כל אתה אומר, אני לא מבקש, אני מקבל. אין הבדל. מה זה אתה מקבל? יבוא מישהו לבית שלכם, יגיד, או, אני רואה שהמצב שלכם לא עשיר, הנה כסף. אמא שלך תיקח כסף, תזרוק לבחר דרך חלון. מה זה משנה? אם אני יוזם או הוא יוזם, לא רוצה שיתנו לי כסף צדקה. יש הרבה סיפורים אצל יהודים, אצל גויים, נתנו להם כסף צדקה, זרקו אותו לרצפה. זה דבר ראשון. עכשיו אתה אומר שמקבלים קורבנות מגויים, בבקשה, זה בשבילם, זה לא בשבילנו. קורבנה תמיד, כל הקורבנות חובה זה מהכסף שלנו, בניין בית המקדש זה קרב שלנו. אבל גוי רוצה להקריב קורבן, בבקשה, יכול להקריב קורבן. זה לא שהוא נותן לנו, בשבילו, אנחנו מרשים לו להקריב אצלנו קורבן. הוא גוי טוב, רוצה להקריב, בבקשה. ואם יש גוי טוב, באמת טוב, טוב, רוצה לתת לנו כסף, שייתן לגויים. גם הם בני אדם, גם הם סובלים. כמה אנשים על פני כדור הארץ רעבים ללחם? שמונה מאות מיליון. כמה ילדים מתים כל יום מרעב? 34,000. כמה אנשים בכדור הארץ אין להם מים נקיים לשתות, רק מים מלוכלכים וחוטפים מחלות? מיליארד. תן להם, אל תיתן לנו. אנחנו לא צריכים, אנחנו מדינה עשירה. הכיסים שלי לא, מלא דולרים. לא, זה במייל השני, כן. אם לא משיגים כסף. זאת אומרת, תקציב המדינה ירד מ-500 מיליארד ל-500 שקל. זה מה שקרה אחרי קום המדינה. אחרי קום המדינה היינו מאוד מאוד עניים. אנשים אפילו לא יכלו לעבוד, לא היו מקומות עבודה. ליצור מקומות עבודה, זה עולה כסף, אני יודע להקים נגריה. אנשים עשו הפגנות רחוב אלימות, אנחנו רוצים לעבוד. אז קיבלנו כסף. פיצויים מגרמניה, והרבה התנגדו. לא נקבל כסף מגויים, נאכל פה קש, לא נעבוד, לא נקבל. אבל אחרי גמרו, כמו שהוא אומר, אין ברירה, אין ברירה, אין ברירה. בסוף קיבלו פיצוי מגרמניה, המדינה. גם אני, יש קרן פיצוי, פנו אליי. אתה היית בשואה, תינוק, כן. מגיע לך פיצוי, לא רוצה. הבן אדם היהודי שם, דתי, כך, כך, לא רוצה לקחת. אמר, תראה, זה לא פיצויים, זה החזר גניבה. אז אני מוכן. זאת אומרת, באו לבתים שלי והגדו את הכל. גניבה, זה לא פיצויים. פיצויים אין. גניבה, שיחזיר. אז כל חודש אני מקבל, לא יודע כמה, כמה אלפים. מה אני עושה עם הכסף? מתפיס שיחות הרב סיודה. אם הגרמנים היו יהודים, מה אני עושה עם הכסף שלהם? היו מקבלים התקף לב. זה להחזיר. גנבו המון דברים. מיליארדים, מיליארדים גנבו מהיהודים. טוב, גניבה. מותר לי לקבל? כן, מישהו עוד רצה לשאול? איך זה כאילו שמעת שיש כמה ישיבות שנותנים כסף, נגיד, לדוגמה מאוליגר, מרוסיה, שהם תורמים כסף ומקבלים את זה? אתה אומר, איך יש ישיבות שמקבלות כסף מגויים? תשאל אותם מה אתה רוצה ממני. תראה,
יש יהודים, גם דתיים, מקבלים כסף מהקרן הידידות. אבל הרבנות הראשית פסקה שלא. הבית הדין של העדה החרדית פסק שלא. הבית דין של חב"ד פסק שלא. רבני אמריקה, לא. הם לא מקבלים מהם אגורה אחת. אז אותנו פה אפשר לספר סיפורים, לא יודעים מיסיונרי, כן, לא. רגע, תני לי לגמור משפט. האמריקאים מכירים אותו בעל פה אותם בעל פה. לא מקבלים אגורה בהם. אבל יש תמימים שלא יודעים מה שאני אומר עכשיו, 1, 2, 3, מקבלים כסף. מהקרן לידידות, ומזה, ומזה, ומזה. יש רבנים אומרים, ישיבה שמקבלת כסף כזה, אל תיכנס להתפלל. לא אל תהיה תלמיד, אל תיכנס לתפילה. אני לא מאשים אותם, הם לא יודעים, לא הבינו, התבלבלו, כמו על המכינות. אמרו מה יש, מה יש. עד שנפל להם הסימון. סירבו. אתה יודע אם המצב עכשיו היה קדימה? לא יודע. אם המכינות החילוניות מקבלות כסף מקרן ידידות, עדיין או לא. אתה לא יודע. הוא יכול להיות שחלק סירבו, חלק... אני לא בקיא בזה. או שהם לא יודעים. אבל זה קושיה זה. יש מחלוקת בגמרא, אביי ורבא. כן, אביי אומר ככה, רבא חולק. אומרים לרבאי, אבל אתה יודע שרבא לא אומר כמוך? זה קושיה זה? מה זה קושיה? אביי אומר ככה, רבא אומר אחרת. אומרים לאביי ו... ורבא לא יודע ללמוד, לא יודע כסף. יודע ללמוד מיליון. אבל אביי לא חושב ככה. אני לא פה אנציקלופדיה. אבל זה לא הפרטית שלי. הרבנות הראשית, העדה החרדית, בית דין חב"ד, ורבנים אמריקאים. מספיק, לא? כן. אם יש לך פרנסה, תעבוד. אל תעבוד בלקבל כסף. עובד משהו אחר. מה אתה אשם שמקבלים כסף? אתה לא עוזר להם לקבל כסף. אתה לא עובד בקשר לקבל כסף. לא עובד דברים אחרים. מה אתה אשם? מותר לעבוד במקום עבודה שפתוח בשבת. כן, מה אני יכול לעשות? אני לא עובד בשבת. אני לא עוזר שבת, לא מכין סחורה לשבת, לא. אני צריך פרנסה. אני עובד יום חול בסופרמרקט. בטוח בשבת, אני יכול לעשות. שכונה, שמורת טבע, כל מיני מקומות. כן? אני דיברתי קודם. יש רבנים אומרים, אל תיכנס שם אפילו להתפלל. אמרתי, אחר כך הוא שאל שאלה. אז עניתי. הם לא יודעים. יהודים או גויים? אז אמרנו, א', אסור להיות שנורר, ב', לא להיות שנורר מגויים, זה חילול השם, 3, לא מנוצרים, יותר חמור, יותר חמור, יותר חמור, אוקיי? מה זה משנה אם הם כאלה או כאלה? זה גויים. אמרנו, לחזור עוד פעם, זה חילול השם, שאתה מקבל כסף מגויים למסכנים, כאילו מדינת ישראל לא עוזרת. כאילו משרד הרווחה לא עוזר. משרד הרווחה לא עוזר. הוא לא נותן כל שנה 100 מיליארד. אני צריך את 10 מיליון שלו. אי ודאי. משרד הרווחה הוא לא יכול לפתור כל הבעיות. פלים נופלים בין הכיסאות. יודע, יודע. אבל אתה ככה מצלם אנשים מסכנים ברחוב? הוא אומר זה מה שיש במדינה? אז הם אוספים כסף מנוצרים? הסברתי כל זה קודם. אסור לקבל מיהודים, קל וחומר מגויים, קל וחומר אבי אביו מנוצרים. מה? בסופו של דבר הם פריירים, אני יודע שהם לא יתנצל. שהם לא? בסופו של דבר אני יודע שהם פריירים, אני לא יתנצל.
אתה לא תתנצר, אומר הרב קוק, אבל הם, כשהם ירצו לנצר אחרים, יגידו, אני נתתי לו כסף. הנה הוא אפילו אמר לי תודה. אז זה עושה להם כרטיס כניסה. זה מה שהרב קוק אמר. אתה לא יכול לקבל כסף, אתה בלי להתנצר, אם בגללך מישהו אחר יתנצר. אז הם אמרו, אנחנו חמודים, תראו, אנחנו עושים, הנה, מצלם, הנה, איך קוראים לזה בצהל, מועדון צהל? בית החייל. הנה, מצולם, אנחנו תרמנו, הנה, לוחץ יד לקצין, אז זה נותן להם כניסה למקומות אחרים. והם נכנסים לכל מיני מקומות, סיפרתי בהתחלה, על הזה, על הזה, על הזה, ומצליחים לנצר אנשים. אתה לא, אבל אתה לא לבד, צריך לדאוג לחברים. אתה תקבל כסף ולא אכפת לו שהוא יתנצר. אבל ממילא אסור לקבל מגויים, גם אם הוא לא מנצר. רק זה רק מחמיר את הנושא. וגם אסור לקבל מיהודים אם אתה לא מסכן. אוקיי? ולחזור על הכל כמה פעמים זה טוב, כי זה מחזק. כמה זה המון המון? כמה? 3 מיליארד. זה המון המון? אבל התקציב הוא 500 מיליארד. זאת אומרת, זה 0.5%. זה גרושים. וזה חילול השם, מה אתה רוצה ממני? עכשיו אתם תביאו לי, הישיבה הזאת, הרב הזה, המדינה הזאת, רוצה כל הרשימה? זה חילול השם. שמדינת ישראל מקבלת תרומות מארצות הברית. כאילו, אמרתי, אחרי קום המדינה לא היה לנו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו זה חילול השם. ואמריקאים לא נותנים את זה חינם. רוצים כסף. אז תעשו את זה, ותפנו את ההתנחלות, ותסגרו את המכינה. זה לא, זה לא. וכן הלאה, יתר על כן. אמריקאים לא נותנים כסף. נותנים נשק. חינם. יודעים למה? בארצות הברית, אני מכיר את האמריקאים, לפני שנולדתם, כבר 200 שנה, הם לא נתנו אגורה אחת לאף אחד. אלא מה? יש בארצות הברית אנשים בלי עבודה מובטלים. אז מקימים מפעלים, והמפעלים האלה יוצרים דברים. אבל אין להם מה לעשות עם כל הדברים האלה. נשק. אז הם נותנים לנו. המטרה זה לא אנחנו, זה לפרנס את האנשים שם. יוצא, אבל הוא צריך להעביר את התוצרת. כשאתה מקבל נשק מאמריקאים, אתה מחזק. עוזר להילחם באבטלה שם, ואחר כך יש להם תכתיבים כלפיך. ואי אפשר לומר להם, תשמור על הכסף שלה. מי שמתרגל, זה התמכרות, הוא לא יכול לצאת מזה. הבנת? מעשה בבן אדם, שאמר לאחיו, אתה מבייש אותי. אתה אוסף כסף בכותל. תפסיק, תפסיק. אני אשיר. אני פותח לך מפעל, פותח לך חנות, מסדר לך את הכל. עזוב, עזוב. אל תדין את חברך שתגיע למקומו. מה זה שתגיע למקומו? תפסיק עם השטויות. לא הגעת למקומי. מה פירוש לא הגעת למקומי? בוא יום אחד איתי לאסוף כסף. מסכן. מה הוא לא עושה בשביל אחיו? לובש בלי סחבות, עומד לסוף כסף. בכותל. החליטו עד 5. ב-5 אומר לו, אחיו, אני, אלא הקבצן לעשיר, 5, הולכים. בדיוק מתקרבים האמריקאים העשירים. אז הם הלכים, רגע, אחרי זה. אתה רואה? יום אחד, וכבר אתה שבוי.
אז אדם, קשה לו להיחלץ מהתמכחות לאלכוהול, התמכחות לסמים, התמכחות להימורים, התמכחות לסמארטפון, התמכחות לספורט אתגרי, התמכחות לקבל כסף. זה התמכחות. כן, הוא רוצה לשאול, מה כל כך אתם רוצים כסף? מה אתה עשו עם כל הכסף הזה? כן. את מה? ובאיגרת, לא לקבל, כתבתי כמה חוברות על זה, הבאתי את כל המקורות. אני רואה שחוברת אזלה, שאפילו שכחתי שהאויב הנוצרי. שם כותב מאמר, והביא הרבה מקורות מהרב קוק. היא אזלה מזמן, מזמן, אולי היא נמצאת במיוחד. פרשת וישלח. האויב הנוצרי. פרק 6, למשל. הערפד המיסיונרי. בינתיים אלו ואלו אינם תומנים ידם בצלחת, אלא מוציצים את דם נשמותינו בדרך מיסיונרית. 8,000 מיסיונרים נוצרים במשכורת מלאה, ועוד עשרות אלפים למחצה, לשליש ולרביע פרוסים בכל מולו רוחב הארץ. באופן גלוי וסמוי, ועורבים לכל משפחה יהודית במצוקה כספית, נפשית ובריאותית, כדי לצוד את נפשותיה. יש להם כספים בלי סוף ושיעור. יש להם שיטה שלמה איך לדבר בעקיפין. בהתחלה עזרה, סיוע וכסף, כאילו לשמע, בלי לגלות מזימותיהם. לאט לאט הם מטילים את רעלם, המיסיונרי גם עוסקים במשלוח תדירי של משפחות לחוץ לארץ, כדי לצרפם לקהילות נוצריות שם. שכחתי את זה. הם נשבעו להביא את נשמת ישראל לדת שלהם. בעבורם, לנצר יהודי, זאת החובה היותר עליונה. כלומר, לעקור את נשמתו משורש ישראל. כל האמצעים שירים למטרה זו של הכירת עם ישראל. הם לא יניחו את נשקם. כאמור לאל, המלחמה אינה מעשית בלבד, אלא במקורה אידאית. נגד בחירת ישראל, נגד האומה שקדמה על הכל ועלתה במחשבה כדי להעיד על ייחוד השם. כאמור, המגמה התיאורטית הרוחנית והמעשית למחוק את נצח ישראל היא הלשד התיאולוגי של הנצרות. מראשית הופעתה היא רודפת אותנו. עת המציאות טופחת על פניה וכו'. אני מדלג. נותרה אפשרות האחרונה, התנצרות. זה יותר טוב מרצח והשפלה וכו'. התעמולה מיסיונרית, אומנות. יש להם מופעים אומנותיים. ספרות, חוברות יפות, שירה, כגון הצגת המשיח של הנדל, סוג המוטיבים נוצרים וכו'. אתה יבוא לבקר בארצנו הקדושה מיליוני נוצרים. בתמומות מאוסה של שכחת העבר, כאילו כל אדם כבר אינו זועק מן האדמה, כאילו כל הקברים לא נחררו, כאילו הטלאי הצהוב לא היה, כאילו כל דברי הסתה והשיסוי לא נאמרו, כל הפוגרומים לא התקיימו, כל הגזרות לא נגזרו, כל הוויכוחים הקפואים על ידי המלכות לא נערכו, כל הדרשות הנוצריות שיהודים הוכרחו לשמוע לא נדרשו, כל המוקדים לא הוצטו, כל השרופים לא נשרפו, כל הנתקרים לא נתקרו, כל המעונים לא עונו, כל האנוסים לא נאנסו. לא היו עלילות דם מעולם. נחשולי הדמים לא היו ולא זרמו. ספרי תורה וכרכי התלמוד לא נשרפו. הבריון הנוצרי המחזיק סכין ביד אחת וצלב ביד שנייה, הוא מוכן לתת ליהודי את חייו אם נשק אותו סמל, לא היה ולא נברא. נו באמת. זה כותרת שנקרא אומני השכחה. הבנתם. ופה לא, אין פה, אתם, יש פה ציטוטים של הרב קוק. פה אין. פה זה האויב הנוצרי, פה לא מדובר
לקבל כסף או לא לקבל כסף, אלא לדעת שהם האויבים שלנו. מסע ההרג הגדול. איי, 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 איי. נפוליאון כבש את פרוסיה. עלבון עצום לפרוסים, לגרמנים. זרקו את נפוליאון. אבל היה עלבון צורם. צורב. חיפשו השם. מי השם? היהודים. ראו יהודי ברחוב, מיד נטו לו מכות ופצו אותו ושדדו את החנות, שברו את הכל, והייתה אליהם קריאה. הפ, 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 ראשי תיבות, ירוזולימה אסט פרדיטה. ירוזולימה, ירושלים, אסט היא פרדיטה, עבודה. עבודה, ירושלים, עבודה, עם ישראל עבוד. צעקו, ראו יהודי, הפ, הפ, התנפלו עליו, שברו לו את השיניים ואת הכל. אז אם אתם פוגשים נוצרי, תזמין אותו לירושלים. אם היא פרדיטה או לא פרדיטה. איזה ירושלים. איזה צמיחה, איזה גודל. ובמיוחד מרכז ירושלים העיר העתיקה. ובמיוחד מרכז העיר העתיקה המכינה. תראו להם. עם ירוזלימה. ירוזולימה. אסט פרדיטה. איי, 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 איי. יש גם נוצרים חסידים בעולם. גם אם יש מיליון נוצרים חסידים בעולם, זה רק חצי אלפית. וגם אם יש 20 מיליון חסידים בעולם, זה רק אחוז אחד. זה המון 20 מיליון. ברוך השם, אין גם חסידים. יש גם נוצרים שהצילו יהודים בשואה ושילמו בחייהם. ודאי יש. בדודה שלי, ילדה קטנה, אני החביא את התינוק, היא הייתה במנזר. אם היו מגלים אותה שם, היו הורגים את אם המנזר. ואותה ואת אם המנזר. חסידת אומות העולם. והיא פחדה, ילדה, בת 5. אולי באמצע הלילה, תוך שינה, אני אגיד, שמע ישראל, השם אלוקינו. זה הסוף שלי, סוף אם המנזר. הנזירות לא ידעו, רק אם המנזר. צדיקה הזאת, ודאי. היו גרמנים חסידי אומות העולם. גרמנים, נוצרים גרמנים. אבל זה מיעוט. תחזירו את כל הכסף שקיבלתם. ומן האור אפשר לקבל כסף. לא, קבצנים, ומאורי, לא, לא, לא לקבל כסף, תלכו לעבוד. מה זה פה? מה זה פה, באים פה לקחת אוכל, קבצנים, תלכו לעבוד, נו, מה זה פה? מה, אין לך שרירים אתה, וגם אתה, מה זה פה, קבצנים? אחר כך חסר פה. לא, זה בסדר, לא חסר. טוב.